שבוע טוב ומבורך, אחים ואחיות יקרים. אנחנו נמצאים בשיעור השבועי בכולל היקר והמיוחד של אהבת ישראל. השיעור היום יהיה לעילוי נשמת האדם היקר ניסים בן פרחיה, זכר צדיק לברכה, ולעילוי נשמת כל ההרוגים באירוע במירון. תהי נשמתם צרורה בצרור החיים, ורפואה שלמה בעזרת השם לכל הפצועים שנפצעו באירוע במירון. אל נא רפאנה להם, אל נא רפאנה להם, עננו בזכותי דבר יוחאי, עננו, עננו אליה דמהיר, עננו, ויהיו בעזרת השם בריאים עם כל חולי ישראל בארץ ובעולם כולו, אמן כן יהי רצון. השיעור להצלחת הרב ניר בן יהודית, יעקב חי אדיר בן יוסף, זיווג הגון, אבי חי מנחם וכלב יוסף חיים, מורד בן גדעון, יהונתן בן יוסף, יאיר מתנאל אליהו בן יוסף, הראל בן יוסף, ליאת בת שרה, ולהצלחת שלומי שלומוב, השם ישמריהם וחייהם, וימלא משאלות ליבם לטובה ולברכה, אמן כן יהי רצון. אחים יקרים ואהובים, אנחנו ממש שבועיים לפני חג מתן תורתנו הקדושה, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. עם ישראל קדושים וטהורים, צריכים ממש לשמוח שמחה גדולה שבחר בנו מכל העמים ונתן לנו עם ישראל את תורתו. יהודי בכל יום בבוקר פוקח את העיניים שלו, אומר מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שעזרת בנשמתי בחמלה רבה אמונתך, ומברכים את ברכות השחר. ברכות השחר פוקח עברים, מתיר אסורים, זוקף כפופים, מלביש ערומים. כל יום יהודי צריך לברך את השם הנכבד, את מלכו של עולם, על זה שהוא פקח לו את העיניים, על זה שהוא התיר את האסור. מי היה אסור? מתיר אסורים. הנשמה שלנו הייתה אסורה וכבולה בעולם האמת. כל לילה הנשמה עולה לתת דין וחשבון, והקדוש ברוך הוא מתיר את האסורים, יחזיר לנו את הנשמה לגוף. צריך להודות לקדוש ברוך הוא על זה. ישנם כאלו שמסכנים לא קמים בבוקר, פשוט יחזיקו את הנשמה שלהם בעולם האמת ולא יתירו את האסורים. אנחנו מברכים מתיר אסורים, ויש ברכה מיוחדת, מתחילים אותה: ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שלא עשני גוי. אתם שומעים אחים יקרים? שלא עשני גוי. מספרים על החפץ חיים שהיו פעם בחירות ברוסיה, והוא מאוד התעניין מי ניצח. כל הזמן היה הולך ושואל וחוקר את התלמידים מי ניצח בבחירות, מי זכה בנשיאות, מי זכה במלכות. התלמידים שאלו אותו, חפץ חיים, קראו לו רבי ישראל מאיר הכהן, מה זה מעניין אותך? מי זכה? מה זה נוגע אליך? מי זכה להיות נשיא של רוסיה? קיבל את המלכות, מה זה משנה לך? אמר להם החפץ חיים, אני רוצה לדעת מי נבחר. ולמה אני רוצה לדעת מי נבחר? כדי שמחר אני אברך שלא עשני גוי.
אני אכוון על אותו נשיא רוסיה, שלא עשה אני גוי, שלא עשה אותי נשיא רוסיה, נשיא ארצות הברית. לא, אסור לקנות, אחים יקרים. נכון, נשיא ארצות הברית ביידן, נשיא רוסיה פוטין, יש להם ממלכה שלמה, אבל יהודי, יהודי יקר, אח יקר, אחות יקרה, את שווה יותר מנשיא ארצות הברית. את שווה יותר מנשיא רוסיה. אתה שווה יותר מכל הנשיאים והמלכים שבעולם. אתה יהודי והם גויים. את יהודיה והם גויות. מלכת אנגליה, גויה. אז מה אם היא מלכה? אבל היא הולכת אחריה 120 שנה לקבר. ומה יש לה אחר כך? אין לה כלום. כלום. כמו פרה שמתה. פרה שמתה. כמו חמור שמת. מה יש לו לחמור שמת? אין לו כלום. כל המלכים, כל הנשיאים, הגויים, בעולם כולו, כשהם מתים, הם כמו פרה שמתה, כמו חמור שמת. אין בו שום תועלת, אין לו שום נצח. אבל יהודי, אברהם, יעקב, אביבה, שלומית, יעל, דוד, יעקב, שלומי, אתם, אנחנו, יש לנו נצח נצחים. זה דבר עצום, זה דבר גדול, זה דבר נפלא. מברכים שלא עשה אני גוי. איזה גוי, אמר להם החפץ חיים. לא אחד מסכן גוי קושי ששוטף כלים באיזו מסעדה. אז אני מתפלל ומודה להשם שלא עשה אני גוי כזה. לא. יהודי כל בוקר שמברך ברכות השחר ואומר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שלא עשה אני גוי, צריך לכוון על נשיא ארצות הברית שאתה לא כמוהו, נשיא רוסיה אתה לא כמוהו, מלכת אנגליה את לא כמוה, את יש לך נצח נצחים, אתה יש לך נצח נצחים. אנחנו קשורים, הבנים של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, לא מלך בשר ודם שהיום כאן ומחר בקבר. אנחנו בנים כולנו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אנחנו בכוח התורה, בכוח המצוות, יכולים לשנות את המזל. גם אם אדם נולד במזל רע, הוא מכיר בעצמו. הנה החיים שלו. 15, 20 שנה, 22, 25 שנים, על הפנים. גרוע, ממש רע לו. 30 שנה, המזל שלו לא מאיר לו. הנה הוא מחפש את הבת זוג שלו. הנה הוא נשוי, אין לו ילדים. הנה הוא מחפש פרנסה, אין לו מה. אין לו איך להתפרנס. כל מיני דברים בחיים שקוראים לנו. ואנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יתקן לנו את החיים. יעשה לנו וייתן לנו חיים מאושרים, חיים טובים. לא הולך. אצל הגויים אין להם אפשרות לשנות את המזל. אחים ואחיות יקרים, אין להם אפשרות לגויים לשנות את המזל. אנחנו עם ישראל קיבלנו את התורה הקדושה. יש לכל יהודי, יש לכל יהודייה אפשרות בפרק תהילים אחד
לשמוע קול של תורה. עכשיו שומעים אותי, קול של תורה. יכולים למתק את הדינים, יכולים לשנות את המזל. בן אדם צריך אמונה בתורה הקדושה, אמונה שלמה, אמונה אמיתית, אמונה בדברי התורה, אמונת חכמים. אם חכמים לימדו אותנו, חכמי התורה, שיכולים לשנות את המזל לטובה, אז זה ביד כל אחד ואחד מאיתנו. זה חג מתן תורה. למה שמחים? למה רוקדים? שרים שרים. השורר שירה לכבוד התורה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. התורה מפז יקרה. מה זה פז? זה אבן יקרה. אבן שעולה הרבה מאוד כסף. מרגלית. התורה יותר טובה מכל האבנים הטובות, מכל המרגליות. אם בן אדם חולה לו עלינו, רוצה להיות בריא, הנה יש לו כסף, יש לו זהב, הכסף והזהב יכולים לרפות אותו? מה אתם אומרים? הכסף והזהב יכולים לרפות אותו? לא. אם הוא יאכל את הכסף, אם הוא יאכל את המטבעות זהב, הוא יהיה בריא? לא. אז איך יכולים לזכות להיות בריאים? נתפלל להשם. רפאנו השם ונרפא, הושיענו ונבשע, כי תהילתנו אתה, והעלה ארוחה ומרפא לכל תחלואנו ולכל מכאובנו ולכל מכותינו, כי אל רופא רחמן ונאמן אתה. ברוך אתה השם רופא חולה עמו ישראל. הנה כסף, הנה זהב, הנה מכוניות חדשות, בתים עם בריכות. אבל, מה רבותיי, מה יועילו לו ומה יעזרו לו כל האבנים הטובות? מה יועילו לו ומה יעזרו לו כל האבנים הטובות והמרגליות? אין רבותיי שום דבר אחר, אך ורק תורתנו הקדושה. שאדם לומד תורה זוכה שהקדוש ברוך הוא מסייע בידו, הקדוש ברוך הוא עוזר לו, פותח לו שערים, נותן לו ישועות וגזרות טובות. כל אחד מאיתנו, אחים יקרים, צריך ממש למסור את נפשו, למסור את נפשו על התורה הקדושה, כי אין לנו משהו אחר. אין לנו משהו אחר, רק התורה הקדושה. כל אחד מאיתנו צריך למסור את נפשו ולזכות, לזכות לתורה, לזכות לכתר הזה שנקרא כתר של תורה. כל אחד מאיתנו יכול לזכות לשים אותו על הראש, על הראש, כתר של תורה. שלושה כתרים הם: כתר תורה, כתר מלכות, כתר כהונה. מה פירוש? מי שנולד כהן, אז כהן. מי שנולד כהן לא יכול לקבל כתר של כהונה. הוא פשוט לא נולד כהן. לא נולד כהן. מי שנולד ממלכות בית דוד, מלכות בית דוד, אז קיבל כתר של מלכות. מי שלא נולד ממלכות בית דוד, לא יכול לקבל כתר של מלכות. אבל מי שרוצה את כתר התורה, אחים אהובים, אחיות יקרות, כל אחד,
כל אחת מאיתנו יכולה לשים על הראש שלה כתר של מלכות, עם אמא ממלכי בית דוד. כתר של כהונה רק עם היא כהנת. אבל את כתר התורה כל אחד יכול להשיג. כל אחד מעם ישראל. לא אכפת אם הוא כהן או לא כהן. לא משנה אם הוא ממלכות בית דוד או לא ממלכות בית דוד. יכול פשוט לקחת את ספר התהילים. ספר התהילים הכי מקרים. ספר קדוש. חיבר אותו דוד המלך. יום פטירתו בחג השבועות בעוד שבועיים. עוד שבועיים ימים בעזרת השם חג השבועות. חג מתן תורה. פטירתו של דוד המלך. כל אחד יקרא תהילים ביום הזה. התהילים יש בכוחם לשנות את המזל של האדם לטובה. כל אחד מאיתנו רוצה לשנות את המזל שלו לטובה. כל אחד מאיתנו רוצה. מה? מה צריך לעשות? לקרוא תהילים. ללמוד תורה. לתת צדקות. לעשות חסדים. כל אחד בלי יוצא מן הכלל. חג מתן תורה שלא עשה אני גוי. גוי לא יכול לשנות את הטבע. גוי לא יכול לשנות את המזל. הוא נולד במזל מסוים. הוא לא יכול לשנות את המזל. לא יכול. גוי כשהוא מת כמו כלב שמת. גוי שמת כמו חמור שמת. גוי שמת כמו פרה שמתה. אבל יהודי, יהודיה, נצח נצחים. תראו האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, האימהות הקדושות, שרה, רבקה, רחל ולאה. עולם ומלואו, עד היום מזכירים אותם, עד היום מתפללים, עד היום מבקשים בזכותם שהקדוש ברוך הוא יושיע את עם ישראל מהצרות, שלח רפואות שלמות לכל החולים, כל אותם הפצועים שנפצעו באירוע במירון. קשה, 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 קשה מאוד. יהודים בצער, משפחות, יתומים, אלמנות, שבט יהודה בדוחק ובצער. איך ממתקים את הדינים? איך? מה צריך לעשות? שהכל יתהפך לטובה. ללמוד תורה, לקיים מצוות, לשמור שבת, להניח תפילין. אם לא הספקת להניח תפילין, עכשיו מהר תזדרז להניח תפילין. מהר. עכשיו עלה היום, תחיל הבוקר, רוץ, 5 דקות. שים תפילין על היד, שים תפילין על הראש. תגיד שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. זה פסוק שיכול לשנות את הטבע. זה פסוק שיכול לשנות את המזל שלך לטובה. אתה רוצה שיהיה לך טוב. את רוצה שיהיה לך טוב. כן, כולנו רוצים. מה עושים? מתחברים לתורה. מתחברים למצוות. אני אספר לכם סיפור. מה שמסופר בגמרא. בגמרא. בתלמוד הבבלי מסופר שאברהם אבינו היה עקר. מה זה עקר? אין לו ילדים. גם לא יכול להוליד ילדים. שרה אמנו גם היא הייתה עקרה. לא הייתה יכולה להוליד ילדים. אין לה רחם. אין לה צורת הרחם. ותהי שרי עקרה,
אין לה ולד, לא יכולה להוליד. הקדוש ברוך הוא נגלה לאברהם אבינו, אמר לאברהם אבינו, אברהם, יהיו לך ילדים, יהיה לך בן. אברהם אבינו יודע שאי אפשר, אברהם עקר, שרה אימנו עקרה, אי אפשר לפי המזל שלהם, לפי הטבע, אין סיכוי בעולם שאברהם אבינו יוליד בן, אין סיכוי בעולם, אין, ששרה אימנו תוליד בן, כי לא היה לה רחם. ותהי שרי עקרה, אין לה רחם, רחם. בגוף של האישה, השם ברא בחוכמה את הרחם. שם מתפתח העובר, שם הוא גודל. ואם יש רחם, אז יש מקום לעובר להיקלט, לגדול ולצאת לאוויר העולם. שרה אימנו עליה שלום, אין לה רחם. היא עקרה, המזל שלה שהיא נולדה בו עקרה. המזל של אברהם אבינו עקר. פתאום מבטיח הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו ואומר לו, יהיה לך בן. איך? כמו שתיקח עכשיו בן אדם שכבר 20 שנה לא מצא את הבת זוג שלו, 20 שנה, והיא גם 25 שנה לא מצא את הבן זוג שלו, היא כבר בת 40, 45, רוצה להתחתן. כך זוג שנשואים כבר 10, 15 שנים, אין להם ילדים. תבטיח להם ילד, יצחקו עליך. תבטיח לה שהיא תתחתן, תצחק עליך. תבטיח לו שהוא ימצא אישה והוא יתחתן, הוא יצחק עליך. הוא יגיד לך, תגיד, מה אתה מדבר שטויות? אני כבר שנים מחפש ומחפש ולא מוצא. הזוג הזה כבר עושים טיפולים שנים על גבי שנים, אין להם ילדים, איך יהיו לו ילדים? ככה הוא שואל, איך יהיה לי ילדים? ככה אמר אברהם אבינו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הבטנה השמיימה, הבטנה השמיימה, תסתכל על השמיימה. אומרים חכמנו זיכרונם לברכה, שהקדוש ברוך הוא רמז לו רמז ואמר לו כך, העלה השם לאברהם ודרך על המזלות, דרך על המזלות. אמר לו אברהם, למה אתה חושב שלא יהיה לך בן? כי אתה רואה במזלות שלאברהם לא יהיה בן? אני משנה את שמך מאברהם לאברהם. שרי, היא אומרת שלא יהיה לה בן כי אין לה רחם, אני משנה את השם שלה משרי לשרה. ביהדות השם מאוד מאוד קובע, מאוד קובע. אנחנו כרבנים בארץ ישראל, ברוך השם, משואלים הרבה אנשים שמות, שמות, איזה שם לתת לילד, איזה שם לתת לתינוק. אישה ילדה בשעה טובה ומוצלחת, רוצה לקרוא לבת של השם, שואלת את הרב, הרב שלום, אני רוצה שם. כן, על איזה שם חשבת? נותנת כמה שמות. הרב אומר לה, מה השם הכי טוב בשבילה? מה השם הכי טוב? וכך, ברוך השם, מתייעצים מכל העולם. מכל העולם מתקשרים. שואלים על שמות. איזה שם לתת לתינוק? איזה שם לתת לתינוקת? אם אדם רוצה לשנות את השם, אז מתייעצים הרב. לא עושה את זה בעצמו. שואל את הרב, תייעץ איתו, איך עושים שינוי שם? הוספת שם? זה חוכמה של תורה. אבל זה רק ביהדות. זה רק אצל עם ישראל. כי שינוי שם גורם לשינוי המזל.
אברהם אינו מוליד. אברהם מוליד. שרי אינה מולידה. שרה מולידה. ביהדות השם קובע על החיים של האדם. אז הקדוש ברוך הוא לקח את אברהם אבינו ודרך על המזלות, וכתוב בזוהר הקדוש שכשהוא דרך אברהם אבינו על המזלות, הוא בעצם השפיע את קדושתו של אברהם על המזל, ויש בכוחנו שאנחנו בנים של האבות הקדושים, כולנו בני אברהם אבינו, הוא נקרא אברהם אבינו, לדרוך על המזל, לשנות את המזל, גם אם הוא מזל רע, לשנות אותו לטובה. איך? איך? בכוח לימוד ושמיעת התורה, בכוח המצוות, בכוח התהילים, בכוח החסד. אמא שמבשלת לילדים שלה, היא עושה חסד. בזכות זה, השם יושיע אותה. אמא שדואגת, אישה שדואגת לבעלה, מכינה לו ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, ארוחת ערב, היא עושה חסד. חסד. העולם בנוי על החסד. השם יושיע אותה. איש שעושה למען אשתו, מנקה, מבשל, דואג לה, מצחיק אותה, משמח אותה, איזה יופי. השם יושיע אותך בזכות החסד. אבא שמדבר עם הילדים שלו, מחנך אותם, מדבר איתם, שלא יתבוללו חס ושלום, שיקחו נשים יהודיות, עושה חסד, השם יושיע אותו בזכות זה. האדם יכול לשנות את המזל שלו, מזל שלו, שהוא מזל רע. אברהם אבינו דרך על המזלות. כך משנים את המזל, עושים מעשה טוב, מתפללים, מתחברים ליהדות, מתחברים לתורה, מתחברים לרבנים, שומעים בכל הרבנים, בכל חכמי ישראל, כי התורה שלנו היא תורה שבכתב והיא תורה שבעל פה. תורה שבכתב זה בראשית, שמות ויקרא, במדבר דברים, חמישה חומשי תורה. התורה שבעל פה אין לה סוף, מסכת ברכות, מסכת פאה, מסכת לקט, מסכת שבת, מסכת תענית, מסכת פסחים, מסכת עירובין, מסכת סנהדרין, מסכת חולין, מסכת הכל אמת. התורה שלנו היא תורה שבכתב אמת, ותורה שבעל פה אמת. רבי שמעון בר יוחאי אמת, רבי מאיר בעל הנס אמת, הרב עובדיה יוסף אמת, הבן איש חי רבנו יוסף חיים אמת, הרב כדורי זכר צדיק וקדוש לברכה אמת, אבא בסלי אמת, הרב שח אמת, כל הצדיקים אמת, כל הרבנים אמת. אבל מאיפה הם המציאו את הדברים האלו? לא המציאו כלום. שום דבר לא המצאה. הכל מהתורה שבכתב. התורה שבעל פה היא מתוך התורה שבכתב. אבל יש רפורמים. יש שהם רוצים לעשות רפורמה. חידוש. חדש את התורה.
אומרים, זה פרימיטיבי ללכת ברגל ביום שבת לבית הכנסת. אפשר לנסוע עם הקר, לנסוע עם האוטו ביום שבת לבית הכנסת. איך? איך? מאיפה אתם, איך אתם מתירים לנסוע בשבת? איך יכול להיות דבר כזה? כתוב, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אסור לאדם להבעיר אש ביום שבת. האוטו, המכונית, זה אש, זה דלק שנשרף. זה אש ממש. זה חשמל, וינקרים, אורות, כל זה. זה מערכת חשמלית. איך מותר בשבת? אז הרפורמים אומרים, לא נורא, לא נורא, רפורמים. בוא נחדש קצת את התורה. איך אפשר לחדש את התורה? התורה היא אמת. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. על פי השם ביד משה. על פי השם ביד משה. תורת אמת נתן לנו, ברוך אשר בחר בנו. תורת אמת, אין שינויים, אחים יקרים, לא תשתנה התורה. רבי שמעון לא ישתנה, בר יוחאי, מי יודע שהגזרה הקשה הזו שהייתה במירון, אותם 45 הרוגים, איזה גזרה הם הלכו לבטל מעל עם ישראל, איזה גזרות, ילדים, בחורים, אבא לילדים, כמה כואב הלב, אפילו שהם לא קרובים שלנו. רחוקים, אנחנו בסן דיאגו, ארצות הברית, כל מיני מקומות, לונדון, ניו יורק. אבל אנחנו יהודים, כולנו נשמה אחת. לכולם זה כואב. לכולם זה כואב. כולם בוכים. כולם מצטערים. כי עם ישראל אחד. כך אומר הזוהר הקדוש. שישראל והקדוש ברוך הוא והתורה שלושתם אחד. אחד. השתבח שמו לעד בורא עולם. איזו זכות יש לנו. יהודים תרימו את הראש. שלא עשה ניגוי. לא להתבלבל. אנחנו המעלה שלנו יותר משל כל העולם כולו. אין שני ליהודי בעולם. אין ליהודי תחליף. יהודים קשורים אחד לשני. מגיעים אלינו כל יום לישיבה שמות של חולים. אנחנו מתפללים עליהם. שמות של אנשים שאנחנו לא מכירים בכלל. לא מכירים. אבל הרב, תתפלל בשמחה. בשמחה רבה, אני מוכן. מה? מה זאת אומרת? זה אחים שלנו. אחיות שלנו. אבל אתה לא מכיר. מה זה משנה? הרב עובדיה יוסף, שהיה נהרג חייל, היה הרב עובדיה בוכה. בוכה, מוריד דמעות. אבל זה לא הבן שלו. זה לא אחיו. זה לא קרוב משפחה. מה לך הרב עובדיה לבכות על חייל? אתה בכלל לא מכיר אותו, לא ראית אותו, הוא לא ראה אותך, הוא לא עזר לך, אתה לא עזרת לו, הוא לא נתן לך דולר, אתה גם לא נתת לו חצי דולר. למה אתה בוכה? בוכה. כי עם ישראל אחד. נשמות ישראל אחד. אנחנו עם ישראל. מה זאת אומרת? יש לך אפשרות להתפלל על יהודי, תתפלל. תזכיר אותו.
בבקשה, שלחו לנו שמות. שמות של חולים, שמות של עקרים, עקרות, שמות של בחורים ובחורות שצריכים למצוא את בן או בת זוגם. מצווה שלנו, זה מצווה שלנו, להתפלל עליהם, להזכיר אותם בתפילות, אבל אנחנו לא מכירים אותם. מה יש לנו איתם? יש, אנחנו כולנו אחד. כולנו בני אב אחד, אברהם אבינו, יצחק אבינו של כולנו, יעקב אבינו של כולם, כל השבטים, שרה אמנו, רבקה אמנו, רחל אמנו, לאה אמנו, אמהות שלנו, כולנו אחים. אחים ואחיות יקרים, שלא עשה ניגוי, והאישה תברך שלא עשה ניגויה, שלא עשה ניגויה. יש ברכות כל יום ברכות השחר, לא לפספס. כל היום של האדם סגולה. אתם רוצים סגולה? תן לכם סגולה, סגולה מיוחדת, מיוחדת, סגולה. איך מצליחים ביום? בן אדם רוצה להצליח ביום, ביזנס, הכל ילך לו, מחירות. איך? יברך ברכות השחר בכוונת הלב. מי מודה אני לפניך? אלוקיי, נשמה שנתת בי תאורה, אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפרת בי, אתה משמר בקרבי. ברוך אתה השם, אלוקנו, מלך העולם, אתה מלך של העולם, פוקח עברים, מתיר אסורים, תוקף כפופים, מלביש ערומים, רוקע הארץ על המים. אתם יודעים על מה העולם עומד? על מים! מים! שני שליש מכדור הארץ מים. מתחת לקרקע יש מים. רוקע הארץ על המים, העולם על מים. תודה לשם, תודה לשם. עותר ישראל בתפארה, עוזר ישראל בגבורה. שלא עשה לי גוי, שלא עשה לי עבד, שלא עשה לי עבד. אתה לא עבד קושי, נרצע, שוטף כלים באיזו מסעדה. יהודי! יכול להיות שאתה שוטף כלים במסעדה, ואתה יהודי. אתה לא גוי. גוי שמת, פרה שמת. גוי שמת, חמור שמת. גוי שמת, כלב שמת. יהודי שמת, נצח נצחים. יהודי שמת, נצח נצחים. לא הולך לאיבוד. תראו, בעודו שורפים את הגופות. שורפים את הגופות. בסין, בעודו, שורפים את הגופות. הם לא מאמינים בתחיית מתים. הם לא מאמינים בהישארות הנפש. אנחנו מאמינים. אדם הוא גוף. הנה, אתם רואים, אני גוף. הנה ידיים, הנה ראש, הנה עיניים, הנה בטן, הנה גוף. בתוך הגוף יש נשמה. היא מחיה את הגוף. היא מחיה את הלב. היא נותנת לך מחשבות. הנשמה. כשהגוף בקבר, הנשמה עולה למעלה לעולם העליון. היא מקבלת שכר על כל המצוות שעשתה פה. ובתחיית מתים היא תחזור לגוף, והגוף יקום בתחיית מתים. אבל זה רק אצל עם ישראל.
ונאמן אתה להחיות מתים. רק לעם ישראל. לא להתבלבל. לא להתבלבל. מי שגוי לא יקום בתחיית מתים. יהיו 2,800 עבדים גויים לכל יהודי. אבל תחיית מתים שיקום ויחיה כמו יהודי, אין מציאות בעולם. אלא אם כן הוא יתגייר. או אם הוא יתגייר, יש לו מעמד מכובד מאוד בעם ישראל. מכובד מאוד בעם ישראל. ולכן, התורה הקדושה שלנו אוסרת בכל תוקף להתחתן עם גויה, חס ושלום. להתחתן עם גויה, חס ושלום. התורה הקדושה שלנו אוסרת להתחתן עם גוי, חס ושלום. אין דבר כזה בעולם. אין אחים יקרים דבר כזה בעולם. להתחתן עם גוי או להתחתן עם גויה. אין היתר, אין היתר, אין. זה דמיונות, דמיונות. אין היתר. אין יותר. רוצה? בבקשה. בבקשה. כנס. תלמד. תעבור גיור. אמיתי. לא גיור רפורמי. לא גיור רפורמי. זה לא יעזור לו כלום. הוא עדיין גוי. גוי. גוי שמת, כלב שמת. גוי שמת, חמור שמת. גוי שמת, פרה שמתה. גוי שמת, קוף שמת. אותו דבר. אותו דבר בדיוק. מי לימד אותנו את זה? אברהם אבינו. כשהוא הולך לעקדה, הוא לא ידע על איזה אר צריכים לעקוד את יצחק. לא ידע. כשברוך הוא אמר לו, לך לך אל הארץ אשר הרקע. אני אראה לך. איך לך? הוא יחר הדברים האלה, והאלוקים ניסה את אברהם, ואומר לו אברהם, ואומר, הנני כחנה את בנך, את יחידך אשר אהבת את יצחק, ולך לך אל הארץ אשר הרקע. לך. אני אגיד לך בדרך, איזה אר להקריב את הבן שלך עליו קורבן. אברהם אבינו יוצא לדרך. הולכים, הולכים, הולכים. אברהם הולך, יצחק הולך, אליעזר וישמעאל. והחמור, הולכים. לא יודע אברהם אבינו לאן ללכת. על איזה אר? ועלה הוא שם לעולה על אחד הערים אשר אומר אליך. יש אר? אני יאמר לך איזה אר? שם תעקוד את יצחק, תשחט אותו, עולה להשם. אברהם אבינו, מה שתגיד השם, אתה המלך שלי, מלך של העולם, מה שתגיד אני עושה. לקח את יצחק, את הסכין, את האש, את העצים, הולכים. בדרך, רואה אברהם אבינו מרחוק, מלא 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 ערים. ערים, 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 מלא ערים. אבל אר אחד בין כל הערים היה ענן קשור עליו. שפלא. ענן קשור על האר. שאל את יצחק. יצחק, אתה רואה שם בדרך, אתה רואה שם משהו מיוחד? הסתכל יצחק אבינו, אמר, כן אבא, אני רואה מלא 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 ערים, מלא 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 ערים. אר אחד, ענן קשור עליו. יפה, זה היה האר, אר המוריה. זה האר שאברהם עקד את יצחק. זה האר שבית המקדש נבנה עליו.
קדוש. זה האר שעתיד הקדוש ברוך הוא לבנות את בית המקדש השלישי עליו. אר קדוש. אברהם ראה, יצחק אבינו ראה, שאל אברהם את אליעזר ואת ישמעאל, אתם רואים משהו? הם מסתכלים, מסתכלים למעלה, למטה, ימינה, שמאלה. לא, לא רואים כלום. אמר להם, מה אתם לא רואים? אמרו לו, מה צריך לראות? אמר להם, אתם רואים ערים, מלא ערים. כן, רואים מלא ערים. אתם לא רואים איזה משהו מיוחד? לא רואים כלום. אתם לא רואים את הענן קשור על ההר? לא. שפשפו את העיניים. שפשפים את העיניים. עכשיו? לא. לא רואים. אמר להם אברהם אבינו, ועתה שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה ונשתחווה ונשובה עליכם. שבו לכם פה עם החמור, אתם עם שמשולים לחמור. חמור וגוי אותו דבר. גוי שמת כמו חמור שמת. גוי שמת כמו קוף שמת. מת הקוף. מה יש לו? מה? יש לו נשמה? יש לו תורה? יש לו צדקות? הנה עכשיו אנחנו שבועיים לפני חג מתן תורה. אנחנו עושים פה כאן בארץ מבצע גדול לתת למשפחות הנזקקות לחג המתן תורה בשר ויין. אין, רק אצל עם ישראל תמצא דבר כזה. זה יהודי. אצל הגוי אין לו מושגים כאלו. שלא עשה ניקוי. אמר להם אברהם אבינו, שבו לכם פה עם החמור, אתם עם שמשולים לחמור. יכול להיות שאתה נשיא, מלך, אבל אתה כמו חמור. הכל חומרי אצלך. הכל גשמי אצלך. עם ישראל זה רוחניות. זה ענן קשור על האר. רק אברהם אבינו ראה. רק יצחק אבינו זכה לראות. ישמעאל ואליעזר עם משולים לחמור. עם משולים לחמור. אחים אהובים, אחיות יקרות, כל אחד מאיתנו ממש עכשיו קודם כל יפיץ את השיעור הזה לכל החברים שלו, לכל הקבוצות שלו, שיהיה קידוש השם. זו מעלה גדולה מאוד להפיץ את התורה של הקדוש ברוך הוא. מי שמעביר את השיעורי תורה לכל הקבוצות, לחברים, שיתחזקו, ידעו מי הוא יהודי, איך משנים את המזל לטובה, זה זכות שלכם. אתם זוכים לדבר גדול, אל תוותרו על זה. כל אחד יש לו עכשיו את הפייסבוק, יש לו וואטסאפ, שלח את השיעור. שכולם יראו וישמעו. איזו זכות להיות יהודי. איזו זכות להיות יהודי. איזו זכות. אשריכם אתם יהודים יקרים.
נמצאים בארצות הברית, בארץ הגלות, בגלות. אתם שומרים על המסורת, בקשר עם הרבנים, שומעים את הרבנים, מתקשרים לשאול שאלות את הרבנים. אשריכם, קידוש השם. השם ייתן לכם שאלות לבכם לטובה. השם ישמור צאתכם ובורכם מעתה ועד עולם. אתם חשופים לניסיונות של התבוללות, ואתם שומרים על עצמכם. ברוך השם, הנה כל אחד נשאר עם השם שלו, עם המשפחה שלו, לא לקח גויה. הנה ברוך השם, לילי ואביבה ויעקב לא לקחו חס ושלום גויים, לקחו יהודים. הנה הזרע שלהם, זרע קודש. איזה זכות, איזה זכות, משהו עולמי, משהו נצחי. זה לא כמו גוי שמת, חמור שמת, גוי שמת, שפן שמת, גוי שמת, ארנבת שמת. יהודי שמת, נהרג, הנשמה שלו חיה, עולה למעלה, מתענגת בגן עדן העליון, מחכה וממתינה עד חיית המתים. תחזור חזרה לגוף ותקום בתחיית המתים. כל ההרוגים האלו של מירון, ילדים, חורים צעירים, חלקם גם מבוגרים, איפה הם עכשיו? רמסו אותם, מסכנים, אי אפשר היה לזהות אותם ממש. שלא נדע מצרות, שלא נדע מצרות. אבל איפה הם עכשיו? מתענגים עם רבי שמעון בר יוחאי. הם הלכו לרבי שמעון בר יוחאי? הם עכשיו עם רבי שמעון בר יוחאי, בהיכל שלו. זה היכל גבוה, זה היכל עצום, תענוגים גדולים מאוד יש עד חיית המתים. ככה כל אחד מאיתנו, אחים ואחיות יקרים, אם אתם רוצים לשלוח שמות לברכה, לרפואה, להצלחה, נתפלל עליכם בישיבה בעזרת השם. תשלחו הודעה בוואטסאפ 050-68-28-764. אני חוזר, 050-68-28-764. נתפלל עליכם. נעשה השתדלות בלימוד התורה להצלחתכם. כולנו אחים, כולנו נשמה אחת, כולנו בני אברהם, יצחק ויעקב. זכות התורה תגן עלינו ועליכם, ויהיה רפואה שלמה לכל חולי ישראל, ולשמוח שאנחנו יהודים, שלא עשה ניגוי, שלא עשה ניגוי. כמה טוב להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי, איזה כיף להיות יהודי. ברוך הוא אלוקינו שבאנו לכבודו והבדיל לנו מן התועים, נתן לנו תורת אמת, חיי עולם נטע בתוכנו. אשריכם ואשרי חלקכם, תישאו ברכה מאת השם. מי שרוצה לזכות להיות שותף בחלוקה למשפחות הנזקקות לפני חג מתן תורה, ייצור איתנו קשר בעזרת השם בטלפון שמסרנו, 050
268-28-7-6-4. יש שותף לעזור למשפחות הנזקקות, שגם להם יהיה, בעזרת השם, יהיה להם בשר ויין בחג מתן תורה. אנחנו מכירים מאות משפחות, אין להם. מה שלנו יש, להם הם מסכנים. זו זכות שלכם להיות שותפים מכספי מעשר. כל אחד מה שיכול, $100, $50, $200, $1,000, שריך, אל תפחד. הקדוש ברוך הוא יחזיר לך את זה בכפלי כפליים. אתה תומך במשפחות של עניים, ילדים שאין להם מה לאכול. אתה דואג להם. אתה דואג להם. הקדוש ברוך הוא ידאג לך. אל תפחד. כל אחד יהיה שותף בעזרת השם למצווה היקרה והעצומה הזאת. תישאו ברכה מאת השם. וימלא משורת לבכם ולבנו לטובה ולברכה. והשיעור לעילו נשמת ניסים בן פרחיה. השם ייקח את נשמתו, יעדן אותה בתענוגי העולם הבא. תהי נשמתו צרורה בצרור החיים. להצלחת בניו, בנותיו, נכדיו, ידיד נפשנו יורם דן, שמזכה את הרבים. איזה זכות, איזה זכות עצומה. ישלח לו האל ברכה והצלחה, ימלא משורת ליבו לטובה לברכה, זיווגים הגונים לילדים. השם איתכם, תבורכו מפי העליון. שבוע טוב מבורך. הייתי איתכם, יגאל כהן, ישראל, ירושלים, עיר הקודש, ישיבת פסגת החיים. תישאו ברכה מאת השם. יום טוב, שבוע טוב, ברכה והצלחה. אמן. כן יהי רצון.